אנחנו ממשיכים בדיני השכמת הבוקר, הגענו לסימן ב' סעיף ו'. התחלנו שבוע שעבר את הנושא של לבישת כיפה על הראש. הזכרנו שהעניין הזה של לבישת כיפה על הראש, יש לזה מקומות, בכמה מקומות בתלמוד. אלא שיש לנו בזה מחלוקת גדולה בפוסקים, האם לבישת כיפה זה חובה מעיקר הדין או שזה רק מבדת חסידות. ואמרנו שהמסקנה של הפוסקים היא שלבישת כיפה זה רק ממידת חסידות, אין בזה חובה מעיקר הדין. אבל בזמננו, כיוון שהעניין הזה של לבישת הכיפה נהפך להיות סמל, אם אפשר לסגור את החלונות, חלונות שם הפתוחים, אם אפשר לסגור את החלונות זה יעזור מאוד. מי שחם לו שידליק מעברר. אי אפשר ככה, זה מפריע לריכוז. תודה. אז אמרנו שיש לנו מחלוקת, האם זה ממידת חסידות או שזה חובה גמורה? המסקנה היא שזה ממידת חסידות, אבל בזמננו זה יותר ממידת חסידות, מכיוון שהכיפה זה בעצם מה שמבדיל אותנו מהחילונים. אדם שהולך ללא כיפה, הוא חושדים בו שהוא אדם שהוא לא יורה שמיים, ויש לנו כלל ויתן נקיים מהשם ומישראל. ולכן בזמננו יש בזה יותר ממידת חסידות. יש נידון בפוסקים לגבי לבישת כיפה בבית המרחץ. היום בזמננו אין לנו בית מרחץ, יש מקווה. וההלכה היא כך, אומרים הפוסקים, לגבי הבית החיצון, המקווה שלנו נחלק לשניים. יש את הבית החיצון, מקוואות שלנו, יש את הבית החיצון, יש את הבית הפנימי. הבית החיצון של המקווה זה המלתחות, איפה ששם מתלבשים. ויש את הבית הפנימי, שם נמצאים המקלחות והבורות של הטבילה. וההלכה היא כך, אדם שנמצא בבית החיצון, איפה שהמלתחות, שם ההלכה היא שצריך ללבוש כיפה. אבל כשהוא נכנס פנימה לבית הפנימי, שם לא צריך ללבוש את הכיפה. ואפילו ממידת חסידות לא צריך להיזהר בעניין הזה, ואנחנו נסביר את הנושא יותר בהרחבה. יש בשערי תשובה, הוא כותב בשם ספר בכור שור. ספר בכור שור, אז אני כבר אסביר את הדברים יותר בהרחבה. הוא כותב שמשמע במסכת דרך ארץ רבה שבשעה בבית המרחץ לא צריך ללבוש כיפה. שם כתוב שקודם שיכנס למרחץ חולץ את מנעלה ומסלק את כובעו בתליתו, כשיוצא מתכסה בתליתו. משמע שבבית המרחץ לא צריך ללבוש כיפה לראש, וזה דבר פשוט. כמו שאף אחד בעולם לא יבוא ויאמר שבשעה שאדם מתקלח צריך ללבוש בגדים. למה? צניעות. אלא מה? התורה ניתנה לבני אדם, ואדם רוצה לרחוץ את גופו. אז אותו דבר גם פה. אדם רוצה לרחוץ את הראש שלו, ולכן זה פשוט שבשעת המרחץ לא צריך ללבוש כיפה על הראש. אלא השאלה היא עכשיו, לא בשעה שאדם מתקלח ממש, אלא שהוא נמצא בבית הפנימי כשהוא מהלך מהמקום שהוא לובש את הבגדים, עד שמגיע לבור של הטבילה, או עד שמגיע למרחץ. האם שם צריך ללבוש את הכיפה או לא? על זה מסיים בכור שור ואומר, מכל מקום ראיתי אנשים שמדקדקים באמת ללבוש את הכיפה גם כשנמצאים בבית הפנימי. הכף החיים גם כן מחמיר בזה, והוא כותב שבבית הפנימי של בית המרחץ צריך לחסות את ראשו בידו. אבל למעשה אנחנו לא מקפידים בזה. החידה כותב שזה חומרה יתרה, ולא צריך להחמיר בזה. ולכן אמרנו, הלכה למעשה, מי שנכנס למקווה, נכנס לבית הפנימי, איפה ששם הבורות של הטבילה,
והמקלחות, שם לא צריך ללבוש כיפה, ואפילו מידת חסידות אין בזה. נכון שיש חסידים שנוהגים כך, יש חסידים שלוקחים את הכיפה שלהם עד סמוך לבור התבילה, אבל שוב פעם, זה לא מידת חסידות, זה מעבר למידת חסידות, כך שלא צריך להקפיד בזה כלל ועיקר. אבל לגבי הבית החיצון, שם כותב הבן איש חי, שצריך להקפיד שם שכן ללבוש את הכיפה. ולכן, כשאדם שם פושט את הבגדים שלו, הבגד האחרון שהוא פושט, זה הכיפה, שם את זה שם ונכנס פנימה. וכשהוא יוצא החוצה, הבגד הראשון שלובש על הראש, גם כן זה הכיפה. ביביע אומר... נסביר כבר. ביביע עומר בחלק וב, הוא מחדד את הדברים יותר, הוא כותב שם בשם הזכור לאברהם, והוא אומר כך, אומר, גם בזמנו היה אנשים כמו החסידים שיש היום, שלובשים כיפה בבית הפנימי. והוא כותב שבמנהג הזה אין לו טעם ולא ריח, והוא מביא שתי טעמים עיקרים. אומר טעם ראשון, כל העניין של לבישת הכיפה, אמרנו כבר שזה... משום שהשכינה שחופפת על ראשו של האדם, וזה לא יפה לעמוד ליד, מול השכינה כשבגילוי ראש. זה נאמר, אני לא יכול לתת שיעור, זה מפריע השירים האלה, אם אפשר לסגור את החלונות. אני לא יכול, אי אפשר, זה מפריע לריכוז. מה הלכו? אי אפשר, זה מפריע. אז הזכור לאברהם כותב שבמנהג הזה אין לו טעם ולא ריח. למה? הוא אומר כך, במקום הפנימי של המקווה יש לו דין של מקום התינופת. זה כמו בית הכיסא. המקום הזה לא רק שאסור שם לדבר דברי תורה, אלא אפילו להרהר בדברי תורה אסור. כיוון ששם זה, יש את המים החמים, יש את כל ההבל והתינופת של המים החמים, יש לזה דין כמו בית הכיסא. ולכן שם לא שייך את הטעם שהשכינה חופפת על ראשו של האדם, אז שם לא צריך להיזהר בלבישת הכיפה. זה דבר ראשון. דבר שני אומר הרב, אלו שלובשים שם כיסוי ראש והם לא שמים מגבת על הגוף, אז הם סותרים את עצמם. אתה, הרי גילוי ערווה זה איסור מצד הדין, נכון? אז הם לא נזהרים שם בגילוי ערווה, למה? אומר לך, זה מקום שכולם דרכם ללכת כך, נכון? אז למה ללבוש כיפה על הראש? אם בגילוי ערווה שזה איסור מצד הדין אתה אומר שלא, שם אני מקל כי זה מקום שנועד לכך. אז למה בכיפה על הראש זה רק מידת חסידות? גם פה בכיפה אין דרך ללכת בו בצורה כזאת. ולכן זה חסידות שלא צריך להיזהר בה. וכבר ראינו גדולי עולם שלא נזהרים בזה במקווה, הולכים שם ללא גילוי ראש. ולכן הנה חנמש שכאן לא צריך לנהוג את ההנהגה הזאת. אבל לגבי הבית החיצון, שם כותב הבן איש חי שכן צריך להיזהר בזה, מכיוון שהבית החיצון אין דינו כדין בית הכיסא. שם זה לא נקרא מקום התינופת. שם ההלכה היא שאסור לדבר דברי תורה, אבל להרהר בדברי תורה מותר. כל הבעיה שם זה לא מדין מקום התינופת, אלא מדין מקום שיש שם אנשים שעומדים בגילוי ערווה. אז כנגד ערווה אסור לדבר דברי תורה, אבל להרהר בדברי תורה מותר. דיבור אסור אבל ערעור מותר. ולכן, כיוון שזה לא מקום התינופת, שם ההלכה היא כמו שאמרנו שצריך ללבוש את הכיפה, ולכן כשפושט את הבגדים יפשוט את הכיפה האחרון, וכשלובש את הבגדים קודם כל צריך ללבוש את הכיפה לראשו. את זה כבר הזכרנו את הפרט הזה בשיעור שעבר. אמרנו שהגמרא אומרת שאדם רוחץ, אדם שסך את גופו, קודם כל סך את הראש תחילה שהוא מלך על כל האיברים. משם למד את דרכי משה, גם כשאדם מתקלח, קודם כל רוחץ את ראשו מאותו הסברה כי המלך, הראש הוא מלך על כל האיברים. משם למד הבן איש חי שאדם מתלבש, או אחרי מקווה או אחרי מקלחת, קודם כל להלביש כיפה על הראש כי זה מלך על כל האיברים, אחר כך ילבש את הלבנים וכל השאר. מהדין שלמדנו עכשיו, נוכל גם ללמוד את הדין לגבי אדם שהולך לים, או אדם שהולך לבריכה. אדם שהולך לים, הוא עכשיו נכנס למים.
אז זה פשוט שהוא לא צריך ללבוש כיפה לראשו. האדם הזה עכשיו רוחץ. זה לא משנה אם זה רחיצה לשם תענוג או רחיצה לשם ניקיון. ברגע שאני רוחץ את הגוף, רוחץ את הראש, זה פשוט שלא צריך ללבוש כיפה. אלא מה, יבוא אדם, ישאל אותך, יש בספר אורחות רבנו. זה ספר שחיבר אותו התלמיד של הסטייפלר. שם הוא אסף את כל ההנהגות של הסטייפלר והחזון איש. והוא מספר שם כך, אומר, החזון איש היה ידוע שהוא היה הולך הרבה לים. הוא היה אומר שהאוויר בים זה אוויר נקי, וזה עוזר למוח שלו להתרענן מכל היגיעה שהיה יגיע ועמל בתורה. מי שהיה מתלווה אליו זה הגאון רב חיים קניאבסקי שהיה בריא. הוא היה הולך איתו ביחד. הוא מספר שהם היו עושים את זה ביום שישי בבוקר. אחרי תפילת הנץ היו נוסעים לתל אביב לחוף הים. החזון איש היה מוריד את הבגדים שלו, היה נשאר רק עם לבנים ועם כיפה, ובצורה כזאת היה נכנס למים, והיה נכנס עד הצוואר שלו, והיה שוהה שם בין 10 דקות לרבע שעה, לאחר מכן היה יוצא, מתלבש בחזרה, שוכב על החוף, שואב אוויר וחוזר הביתה. זה היה הסדר שלו. אז יבוא בן אדם, יגיד לך, הנה יש לי פה מעשה רב. החזון איש היה נכנס לים לתוך המים עם כיפה על הראש. אבל התשובה היא פשוטה, יפה, אולי מכניס את הראש למים. אבל זה ודאי שאדם שמכניס את הראש למים לא צריך ללבוש, כמו כשאתה מתקלח בבית, זה אותו דבר בדיוק. אבל השאלה נשאלת עכשיו, אדם שיושב על החוף. יושב על החוף ומתנפש. האם צריך ללבוש כיפה או לא? לא תמיד. התשובה היא כך, שאדם שיושב על החוף, בלכתחילה צריך ללבוש כיפה. למה פה אתה לא מתרחץ, אז למה סתם לשבת בלי כיפה? לכתחילה, הנה חנמש, צריך כיפה. אלא מה? כשאתה הולך לים, תראה הרבה אנשים, אפילו אנשים יראי שמיים, שהם לא מקפידים בנושא הזה, והם יושבים או שהם מטיילים להם לחוף הים, כשאין כיפה על ראשם. האמת היא שיש סברה להקל בזה, מכיוון שהמקום הזה, חוף הים, הדרך ללכת שם בצורה כזאת ללא בגילוי ראש. ולכן אין בזה בעיה של פריקת עול. אז זה הסברה שאותם האנשים סומכים עליה. אז מי שרוצה להקל יש על מה לסמוך. אבל למעשה, אם אתה שואל אותי מה עדיף, כמובן שעדיף יותר ללבוש כיפה. הבעיה מתחילה שהאדם הזה יושב, הוא רוצה לאכול ולשתות. אז הוא חייב לברך. אדם שמברך, הזכרנו כבר בשיעור שעבר את הדברים של מרן בסימן צדיק א' סעיף ג' שאסור להזכיר שם שמיים בגילוי ראש, וזה כבר איסור שהוא מעיקר הדין. ולכן זה ודאי שבשעה שהוא מברך הוא יצטרך ללבוש כיפה על ראשו. אז לכן בן אדם כשיושב על החוף יקפיד שכן ללבוש את הכיפה, אבל אדם שמקל יש לו על מה לסמוך שלא בשעת הברכה, ובשעת ברכה שם חייבים מעיקר הדין ללבוש את הכיפה. לערער בדברי תורה, סבא כותב שללא כיפה מותר. לדבר דברי תורה זה איסור מצד הדין, נראה את זה בהמשך, שזה ודאי שלא. כן. בלי כיפה? או. אז יש, הם סמכו על עיקר הדין. אני אגיד לך מה. שתי גאוני עולם כאלו שנפגשים, אז הדברי תורה זה דבר שזורם בלי להרגיש. והאמת שיש מקום להקל בזה, יש תשובה של בנו של הראש, הוא כותב שמותר ללמוד בלי כיפה. יש רשל, תשובות הרשל שמתיר ללמוד בלי כיפה. אלא מה? הלכה למעשה אנחנו אומרים שאסור ללמוד בלי כיפה, כי הרשל כותב שזה נראה בעיני אנשים כזלזול בכבוד שמיים, זלזול בדברי תורה, ולכן, אז פה, כיוון שהם עשו את זה שלא כדרך זלזול, אז פה יש מקום להקל בזה מעיקר הדין. אבל זה לא, ודאי שזה לא הלכה למעשה, וזה לא נאמר מעשה רב. טוב. נכון, זה הרשל מספר את זה שהוא ראה כמה גאוני עולם כך. טוב, אבל זה דברים כאלו, זה עדיף יותר לא לומר אותם ברבים. טוב. מה זה? אז עדיף יותר מי שיכול לשים כובע, כובע שמש, הוא גם מגן על עצמו מהשמש,
וגם זה כיסוי ראש, זה הדבר הנכון והטוב ביותר. אלא מה? שוב פעם, אלו שלא עושים את זה, שנמצאים שם בגילוי ראש, זה ודאי שיש להם על מה שיסמכו. אותו דבר גם, אם הוא לובש כיפה, אבל הוא נמצא עם בגד ים על החוף, הוא רוצה לברך ברכה, את כל הברכות כולם מותר לברך עם בגד ים בלכתחילה. רק לגבי ברכת המזון ותפילת העמידה, את שתי הדברים הללו אסור לעשות אותם בבגד ים, שם אדם צריך להיות לבוש. ולכן, אתה רוצה לברך ברכת המזון, אז תשאיר לסוף, קודם כל תלך תתלבש, ולאחר מכן יברך ברכת המזון כדת וכדין. אם קשה לו להתלבש, אז בברכת המזון אפשר להקל, אפילו אם מכסה את הגוף שלו עם מגבת גדולה, בצורה כזאת ברכת המזון אפשר להקל, אבל כמובן שתפילת העמידה בשום פנים ואופן, אסור להתפלל בצורה כזו, וכל שכן וכל בחומר, אם לובש רק חולצה, והוא עדיין נשאר עם הבגד ים שלו, ללא גרביים, כמובן שלהתפלל בצורה כזאת, אסור בשום פנים ואופן. נכון, זה גם משנה ברורה כותב את זה, שהאדם אפילו שהוא יחף, או עם סנדלים ללא גרביים, אסור להתפלל בצורה כזאת, כיוון שלא היה עומד כך לפני מלך ושרים, ולכן גם בנושא הזה צריך להקפיד. לגבי לבישת כיפה בשעת השינה, יש לנו בספר לקט יושר, זה ספר שחיבר אותו התלמיד של תרומת הדשן, רבי יוסף בן רבי משה, היה לפני למעלה מ-500 שנה, הוא כותב שמותר בלילה להיות בגילוי הראש. סבא ביביע עומר בחלק ו' כותב שיש לזה סייעתא מדברי כמה מהראשונים. יש גמרא בברכות בדף סמך, הגמרא שם מסבירה את הסדר של הקימה בבוקר. הגמרא אומרת שאדם יתעורר ישר יגיד אלוקי נשמה. כששומע קול תרנגול יברך הנותן לשך בבינה. כשמתלבש מלביש ערומים. כששם את הכיפה את הסודר לראשו יברך עותר ישראל בתפארה. ולאחר מכן כשנוטל את ידיו יברך על נטילת ידיים. יש הרבה ראשונים, בכללם שניים מעמודי הוראה, גם הראש וגם הרמב״ם, שהם מסבירים שהסדר בגמרא זה כפשוטו. דהיינו כשאתה פוקח את העיניים תברך את כל הברכות האלו שהזכרנו, תברך אפילו שעדיין לא נטל ידיים. ואומר הראש, וגם בלי כיפה. אומר הראש, זה סייעתא לדבריי, שהנטילת ידיים תקנו אותה לקריאת שמע ולתפילה. לא תקנו אותה בשביל ברכות השחר, ולכן הם פוסקים שמותר לברך את ברכות השחר לפני נטילת ידיים. לפי דבריהם יצא, אם הסדר של הגמרא הוא בדווקא, פירושו שכשהגמרא אומרת שכשאדם שם את הסודר על ראשו יברך עותר ישראל בתפארה, זאת אומרת שעד עכשיו לא היה לו סודר, לא היה לו כיפה לראשו, ועל זה אתה מברך עובר לעשייתן, עותר ישראל בתפארה. זאת אומרת שבשעה שהאדם ישן לא היה לו כיפה על ראשו, מכאן אתה למד שבשעת השינה אין שום חובה ללבוש כיפה. אלא מה למעשה, סודר זה כמו ג'לביה, שיש לה, כן, למרוקאים, זה הסודר של הגמרא. אבל למעשה, האחרונים כותבים, נכון, שמעיקר הדין בשעת השינה לא צריך ללבוש כיפה, אבל למעשה, יש לנו את השלה הקדוש, הוא כותב שמידת חסידות להיות ראש האדם מכוסה בלילה כמו ביום, ומביאים אותו, אלי הרבה, משנה ברורה, כף החיים, גם ביביע עומר, על חבורה, על קוט יוסף, ולכן, למעשה, כשאדם הולך לישון, אנחנו אומרים לו טוב ללכת לישון עם כיפה. היום אין תירוצים שהשינה הורסת את הכיפה, כי היום ברוך השם הכיפות שלנו לא נהרסים בשעת השינה, אז טוב להיכנס לישון עם כיפה. אלא מה? באמצע הלילה הכיפה נפלה, לא צריך להחמיר וללבוש אותה שוב. יש עוד הלכה שכותב אותה המשנה ברורה, זה הלכה שהיא לא מצויה, אבל מכאן נוכל ללמוד כמה וכמה הלכות חשובות. משנה ברורה כותב כך, פעם הם היו מתקלחים פעם בשבוע, כך כותב הרמב״ם. ולכן היה מצוי שהיה להם בראש קינים. בשעה שיש לאדם קינים, אז הוא צריך לפלות את ראשו, להוציא את הקינים מעל ראשו. אומר המשנה ברורה, שעה שאדם הוציא את הקינים, מותר לו להיות בגילוי הראש. למה? זה פשוט, למה? אומר המשנה ברורה, אפילו שהוא סובר שלהיות בגילוי הראש זה איסור דאורייתא, הוא סובר כדעת התז שגילוי הראש אסור מהתורה משום בחוקותיהם לא תלכו. אפילו אחר אומר, כשאדם יפלה את ראשו,
זה מותר. למה? ניכר שעושה את זה משום צורך להוציא את הכינים, ולא בשביל חס ושלום להידמות לגויים, ולכן אין שום בעיה בדבר הזה. כל שכן לדידן, שאנחנו סוברים שזה רק מידת חסידות, זה ודאי שהדבר הזה מותר. מה שנוכל ללמוד מכאן זה כך, האדם שמסתפר בשעת התספורת לא צריך ללבוש כיפה. יש בפסקי תשובות, הוא מביא מנהג חסידים שלובשים כיפה גם כשהם מסתפרים. כשהוא מסתפר למטה, אז הכיפה למעלה, וכשהוא מסתפר למעלה, אז הכיפה למטה. אבל אין שום עניין לבוא ולהחמיר בזה. שוב פעם, גם כאן שייך את הסברה שהזכרנו, ניכר שהאדם הזה לא לובש כיפה לצורך בשביל שהוא מסתפר. ולכן, גם בשעת התספורת, ההלכה היא שלא צריך ללבוש כיפה. יש דבר נוסף, הכף החיים כותב, הרבה פעמים קורה שיש שרף כבד, חם מאוד, אדם חוזר הביתה שכולו מזיע, אז הוא נעמד מול המעברר או מול המסגן, ורוצה לקרר את הראש שלו, אז הוא מרים את הכיפה בשביל קצת להתעברר. אומר הכף החיים, גם זה מותר בלכתחילה, שוב פעם ניכר שהוא לא עושה כן דרך פריקת עול, אלא לצורך, ולכן גם כאן הדבר הזה מותר. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. בן אדם עכשיו רואה מרחוק את האוטובוס עומד בתחנה, והוא רוצה לרוץ לאוטובוס. כדי שהכיפה לא תיפול, הוא תופס את הכיפה ביד. מותר או אסור? להחזיק את הכיפה ביד ולרוץ. מותר או אסור? ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הצעירים רגילים יותר לעשות את זה. עכשיו הוא שואל אותך, מותר או אסור? למה מותר? נו? לא, הוא יש לו כיפה גדולה. תלוי מה הגודל של הכיפה, כמובן. כיפה גדולה, יפה, בסדר. טוב, עכשיו הוא שואל אותך הלכה, עזוב, אתה עכשיו מדבר איתי הנהגות. הנהגה, אני מסכים. עכשיו הלכה, מותר אסור. מה התשובה? למה מותר? מה? טוב, התשובה היא שזה מותר. מותר ולא ראוי. למה זה מותר? גם פה זה לצורך. זאת אומרת, פה ניכר שהוא לא עושה את זה דרך פריקת עול, אלא הפוך. הוא עושה את זה בשביל שהכיפה לא תיפול לו, בשביל שאחרי שהוא גומר לרוץ, יהיה לו כיפה על הראש ללבוש. אז כיוון שהוא עושה את זה לצורך, וניכר שעושה את זה לצורך, אז זה ודאי שהדבר הזה מותר. אלא מה? כמובן שזה לא דבר שהוא מן הראוי. אדם שהוא ירא שמיים בן תורה לא רץ בצורה כזאת, אלא אתה רוצה לרוץ לאוטובוס, אין שום בעיה, תרוץ לאוטובוס, אבל שים יד על הכיפה כשזה על הראש ותרוץ. מה קורה? זה מעט קצת את הקצב של הריצה, אז בסדר, מקסימום, תפסיד את האוטובוס, זה הכל מהשמיים. פעם באת ללמד מזה לבוא מוקדם, לא תצטרך לרוץ. טוב. עכשיו ככה, יש עוד הלכה, אנחנו הזכרנו את הדברים של מרן השולחן ערוך בסימן צדיק א' בסעיף ג', שם מרן כותב שאסור לאדם להזכיר שם שמיים בגילוי הראש. הבח במקום כותב את הטעם בשם תרומת הדשן, ברגע שאדם מזכיר שם שמיים, אז כמובן שאדם צריך להזכיר את זה באימה וביראה, כשהוא בלי כיפה, אז זה נראה דרך של פריקת עול, ולכן הדבר הזה אסור. עכשיו, מה נמשיך ואומר בסעיף שאחריו? להניח את היד על הראש. זאת אומרת, אני רוצה עכשיו להניח את היד שלי על הראש שלי במקום כיפה. כותב מרן שזה לא מועיל. למה? מכיוון שהיד והראש זה הכל גוף אחד. כיסוי פירושו דבר חיצוני. ולכן הדבר הזה לא טוב. אלא מה? אומר מרן,
אם מישהו אחר יניח את ידו על הראש שלך, זה מועיל אפילו לגבי הזכרת שם שמיים. או פתרון נוסף, אם יש לך, אתה לבוש בחולצה, אתה מושך את השרבול על הזרוע, שם את זה על הראש, ובצורה כזאת הדבר יהיה מותר. אבל מה, כל זה נאמר דווקא לגבי הזכרת שם שמיים. אבל לגבי הליכה 400 בגילוי הראש, ההלכה היא שכיסוי היד מועיל בלכתחילה. כאן הדבר קל יותר, ואנחנו סומכים על דברי הרש"ל. הרש"ל סובר שאפילו הזכרת שם שמיים, אם אני שם את היד שלי על הראש, מועיל. אז נכון שבהזכרת שם שמיים אנחנו לא פוסקים כמותו, כי זה נגד השולחן ערוך, אבל לגבי הליכה בגילוי הראש, כאן כותבים האחרונים שהדבר קל יותר, ומועיל להניח את היד על הראש. כך פוסקים על ירבה, תז, המחצית השקל, משנה ברורה, הכף החיים ושאר האחרונים. מה טעם החילוק ביניהם? החילוק הוא פשוט. הזכרת שם שמיים בגילוי הראש זה איסור מצד הדין, לכן שם אני מחמיר דלא כהרשל, אני אומר להניח יד על הראש לא מועיל. אבל הליכה בגילוי הראש זה רק מידת חסידות, ולכן כאן הנחת יד על הראש מועילה. גם התז שסובר שהליכה בגילוי הראש זה איסור דאורייתא של בחוקותיהם לא תלכו, כאן הוא פוסק שלהניח יד על הראש זה מועיל. למה? שוב פעם, זה עצם זה שהוא מניח יד על הראש, זה עצמו כבר ניכר שהוא לא רוצה ללכת בחוקות הגויים, ולכן גם הרב יודע שהדבר הזה מועיל בלכתחילה. אלא מה? יש לנו כאן עוד פרט קטן שכותב אותו משנה ברורה. הוא אומר שתחת כיפת השמיים זה חמור יותר, ושם לא מועיל להניח יד על הראש. הוא מביא את ההלכה הזאת בשם הפרי מגדים, אבל למעשה לא צריך לחשוש לדברים האלו של המשנה ברורה. הנחת יד על הראש מועילה גם ברחוב וגם בבית. המשנה ברורה והפרי מגדים הם מחמירים בזה, מכיוון שהם סוברים כדעת התז שהליכה בגילוי הראש זה איסור דאורייתא. אז לכן בתחת כיפת השמיים, שזה כביכול השמיים מקום של מושבו של הקדוש ברוך הוא, אז הם החמירו בזה. אבל לדידן, שזה רק ממידת חסידות, אפשר להקל בדבר הזה לכתחילה. אין הבדל בין הבית לבין הרחוב. כך משמע מהדברים של הרש"ל בתשובה. כל מה שאנחנו מסתמכים פה, המקור של הדין הזה, זה הרש"ל. הרש"ל לא חילק בין הבית לבין תחת כיפת השמיים, וכך גם משמע מהכף החיים, גם הוא לא חילק בזה, והסיבה היא, הוא לשיטתו שהוא סובר שזה רק ממידת חסידות, ולכן אפשר להקל בזה בלכתחילה. לפי זה יצא לנו, אדם שהלך ברחוב, והרוח העיפה לו את הכיפה. אז הוא עכשיו רודף אחרי הכיפה. ההלכה היא שמספיק שיניח את ידו על הראש, ואז יוכל ללכת לרוץ כמה שרוצה. אין בדבר הזה שום בעיה. לגבי ילדים קטנים, המגן אברהם כותב, שמדברים של הגמרא משמע שבזמן התלמוד לא היו רגילים לחסות את הראש של הילדים. עד גיל 13 הילדים היו הולכים בגילוי ראש. אבל מסיים המגן אברהם ואומר, ומכל מקום נכון לחסות ראשם כדי שתהיה להם יראת שמיים, כמו שאומרת הגמרא בשבת בדף קנ"ו, עם המעשה של אמו של רב נחמן בר יצחק, ששם הייתה מקפידה להלביש לו את הכיפה מאז שהיה קטן. ולכן כל אדם צריך להקפיד בזה, גם עם הילדים הקטנים, לחסות את ראשם. השאלה נשאלת, מאיזה גיל צריך להקפיד איתם? אז יש תשובה בשו"ת משנה הלכות של הרב אונגבר. הוא כותב שמקובלנו מאבותינו ורבותינו הקדושים מזקני הדור, שעד שלוש שנים, בגיל שלוש שנים, מניחים לקטן, עושים לו חלקה, אז הוא נהיה דתי, אז גם מתחילים להלביש לו את הכיפה והציצית. בילקוט יוסף הוא כותב בשם סבא, שהוא קצת החמיר בזה. אומר, מאז שהילד יודע ללכת, אז תשים לו את הכיפה על הראש. זאת אומרת, גיל שנה וכמה חודשים, כבר אז צריך להלביש לו כיפה, ואם לא הלך, בדרך כלל הם זורקים את זה, אז אומר, תשים לו מגיל שלוש. ואם הילד מתמרד, אז אומר, תיתן לו ממתקים כדי להמריץ אותו שישאיר את הכיפה על הראש. כן, אבל היום בזמננו קשה מאוד לחנך ילד שמתחיל ללכת ללבוש כיפה, גם אם אתה מביא לו ממתקים, הוא לובש את הכיפה כשהוא אוכל את הממתקים, כשהוא גומר את הממתק הוא זורק את הכיפה. ולכן כמו שאמרנו, המנהג היום מגיל שלוש ואילך, אז הגיל שמתחילים להרגיל אותם
ללבוש את הכיפה. לגבי השיעור של הכיפה, יש תשובה בחווה דעת בחלק ד', גם בבי אומר חלק ו', הוא כותב שם שממידת חסידות צריך ללבוש כיפה שתכסה את כל הראש, דיינו את כל השיער, או על כל פנים את רוב הראש, כי רובו ככולו. אבל גם כיפה קטנה שנראית מכל הצדדים, גם בה אפשר להקל. דיינו, אני צריך כיפה שכשאני מסתכל עליך מקדימה, אני רואה את הכיפה, ואותו דבר כשאני מסתכל מאחורה, גם כן צריך לראות את הכיפה. אז נכון שהכיפה הזאת היא לא מכסה את רוב השיער של הראש, אבל כיוון שהיא נראית מכל הצדדים, גם זה נקרא כיפה, גם זה נקרא כיסוי ראש. אבל כיפה קטנה כזאת, שהיא לא נראית מכל הצדדים, זה כיפה שהיא לא ראויה. שמה זה בכוונה. יש בספר פסקי תשובות, הוא מביא שוד דברי ישראל שמחמיר, אומר, אדם שלובש כיפה קטנה שלא נראית, זה לא נחשב לכיסוי ראש, זה נקרא שהוא הולך בגילוי ראש. עד כדי כך, אבל ההלכה היא לא כך. נראה כבר מהדברים שסבא בחווה דעת, הוא לא הלך עם זה עד הסוף, שזה לא נקרא כיסוי ראש, הוא קורא לזה כיסוי ראש, רק מה? זה כיסוי ראש שהוא לא הגון. יש מאחרוני דורנו שהחמירו, שההלכה היא שצריך ללבוש כיפה שמכסה לפחות את רוב הראש. זה דעת האור לציון, כך גם הייתה דעתו של החזון איש. אבל סבא הקל בזה שגם כיפה קטנה, אם רואים אותה מכל הכיוונים, גם זה מועיל. ויש בשו"ת אגרות משה, גם הוא פוסק להקל בזה שכיפה קטנה שנראית מכל הצדדים, גם היא מועילה. והוא מביא לזה ראיה חזקה מהדברים של השולחן ערוך שהזכרנו אותם מקודם. מען כותב לגבי הזכרת שם שמיים, שאם אדם אחר מניח את היד שלו על הראש שלי, זה נקרא כיסוי הראש. ברגע שהנחת את היד, היד לא מכסה את רוב הראש, ואתה רואה שזה מועיל. המהר"ל לא חילק יד של ילד או יד של אדם מבוגר, יד של עוג מלך הבשן, משמע שכל יד מועילה אפילו שלא מכסה את רוב הראש. יש עוד ראיה מהבח. הבח כותב שלקחת את השרוול, ולהניח אותו על הראש, גם כן מועיל. השרוול גם כן לא מכסה את רוב הראש. איך זה מועיל? אלא ודאי שגם כיפה קטנה שלא מכסה את רוב הראש, גם כן מועילה. הגאון רב חיים קניבסקי, הוא דוחה את הראיה הזאת. הוא, השמועה הזאת שהחזון איש אמר לכסות את רוב הראש, המקור לזה זה רב חיים קניבסקי, הוא שמע את זה ממנו. וכשאמרו לו את הראיה של האגרות משה נגד החזון איש, אז הוא דחה את הראיה ואומר כך, אפשר להסביר שהכוונה של השולחן ערוך להניח יד, לא מועיל להניח יד אחת, אלא צריך להניח שתי ידיים, תעשה לו מי שברך. זה דחייה ראשונה. דחייה שנייה אומר, בשולחן ערוך מדובר בבן אדם עם ראש קטן, שכשאתה שם לו את היד על הראש, אז זה מכסה לו את רוב הראש. כך דוחה הרב. אבל הדחייה הזאת, כמובן זה רק בשביל ליישב את הדברים של החזון איש, אבל מהדברים של מרן לא משמע כך. הלשון של מרן, ואם אחר מניח ידו על ראשו של זה, משמע דחשיב הכיסוי. מרן כותב ידו, לא כותב שתי ידיים, משמע יד אחת מועיל. זה דבר ראשון. גם מה שהוא ביאר שמדובר שם שהראש של הבן אדם קטן, מרן לא חילק. מרן קטן, מניח ידו על ראשו, משמע כל ראש, זה מועיל. כל התחייה הזאת של רב חיים קניבסקי, שוב פעם, הוא דחק את עצמו בשביל ליישב שיטת רבו החזוני, שידוע שהגאון רב חיים קניבסקי, הוא הולך בשיטה של אביו, שהם לא חולקים על החזון איש ואימא. לכן דחק את דברי מרן ליישב אותם לפי דידת החזון איש, אבל כמו שאמרנו, אנחנו בדידן יש לנו את האגרות משה ואת הדברים של סבא ביביע עומר, וכמובן שאנחנו סומכים על זה להלכה ולמעשה, שגם כיסוי ראש קטן מועיל כפי פשט הדברים של מרן השולחן ערוך. אבל מה? סבא מסיים ואומר, כל מה שמועיל ללבוש כיפה קטנה, זה בשעה שאדם מהלך ברחוב, אבל בשעת קריאת שמע ותפילה, או אדם שעולה לתורה, צריך כיפה גדולה שמכסה את רוב ראשו. למה שם יש את העניין של היכון לקראת אלוקיך ישראל? זה לא כבוד לתפילה לבוא עם כיפה קטנה. שם הוא כותב שנכון יותר להחמיר ללבוש כיפה גדולה. אותו דבר אומר לגבי ברכת המזון, ששם גם כן נכון להחמיר בכיפה שמכסה את רוב הראש. למה? כי הגמרא בברכות נ"א אומרת, אחד מעשרה דברים שכושל ברכה טעון, טעון עיטוף. עיטוף פירושו, כמו שאמרנו מקודם, שלובשים את הסודר שעל הראש, לכן הוא כותב ששם צריך להקפיד ללבוש כיפה שמכסה את רוב הראש. אלא מה?
במציאות, אני לא ראיתי בן אדם שהולך ברחוב עם כיפה קטנה, וכשהוא נכנס לבית הכנסת להתפלל, הוא מחליף את הכיפה לכיפה גדולה. או, לכן, הדבר הנכון והטוב ביותר, ללבוש כיפה שמכסה את רוב הראש. זה ההנהגה הנכונה, כדי שאדם יוכל להתפלל ולעלות לתורה בלי צורך להחליף כיפה, אז זה ההנהגה היותר נכונה. גם אבא, גם סבא עליהם השלום, היו לובשים כיפה כזאת שמכסה את רוב הראש, וכך לכתחיל האדם שהוא ירא שמיים בתכלית, יקפיד בעניין הזה, ושוב פעם, אין חובה בדבר הזה. הנפקא מינה תהיה לגבי אדם שעולה חזן, וזה צריך להזהיר את ה... בעיקר את הגבאים, גבאי בית כנסת שמעלה חזנים. אז הוא צריך להקפיד, אתה העלית חזן, אז אם יש לו כיפה קטנה על הראש, יש בעיה להעלות אותו חזן. אפילו אדם שעומד בתפילה, לא חזן. אמרנו שהוא צריך להקפיד בכיפה גדולה. כל שכן שליח ציבור, זה ודאי שצריך להקפיד עליו שיהיה לו כיפה גדולה. אלא מה? צריך גם לא לדחות את אותם האנשים. אתה עם כיפה קטנה, אתה רוצה להעלות חזן, אין שום בעיה. שיתעטף בציצית, ישים את הציצית על הראש שלו. בצורה כזאת יכול להעלות חזן. ומה גם שבדרך כלל אותם האנשים שהולכים עם כיפות קטנות, הם גם הולכים עם שרבולים קצרים מעל המרפק. ואמרנו כבר שאסור לעלות כך כזה חזן, זה נקרא פוחח. אז הוא יהיה חייב ללבוש תלית כבר בשביל לחסות את המרפקים שלו. אז על הדרך תגיד לו גם שיחסה את ראשו בצורה כזאת, יוכל לעלות בלכתחילה גם להיות חזן, או לקרוא בתורה, או לקבל עלייה לספר תורה. מה זה? מנחה גם שילבש תלית, מה הבעיה? מנחה אסור ללבוש תלית? גם בערבית שילבש תלית. אין מה לעשות, זה כמו שאמרנו, זה הלכה. טוב, עכשיו יש תשובה בחווה דעת. הוא מביא שם בשם שו"ת שמחת כהן, זה אחד מחכמי תוניס. הוא דן לגבי אנשים שיש להם כיפה קטנה שלא נראית מכל הכיוונים, כמו זה הכיפה של בנט. עכשיו, בן אדם הגיע לבית הכנסת, הוא רוצה לעלות לתורה. קנה עלייה לתורה, יש הזכרה לאבא שלו, לאמא שלו, הוא רוצה לעלות לתורה. תגיד לו ללבוש תלית, הוא יגיד לך תלבש אתה תלית. השאלה היא מותר לעלות אותו לתורה עם הכיפה הזאת או לא. אז הוא כותב שאפשר להעלות אותם לתורה. למה? הוא אומר, בדרך כלל, האנשים האלה, אם לא תעלה אותם לתורה, אתה פוגע בו, ואתה מרחיק אותו יותר, הוא לא יבוא להתפלל בבית הכנסת. אז אתה בא עכשיו לעשות פה, כאילו, להחמיר עליו שילבש כיפה, וימצא חומרו כולו, אתה, על ידי כך אתה דוחה אותו. לכן הוא אומר, תן לו שיעלה לתורה. אלא מה? אחר כך תתפוס אותו בצד, בדרכי נועם, תסביר לו יפה שהכיפה שהוא לובש על ראשו, זה כיסוי ראש שהוא לא מספיק, בסדר? אבל לא לדחות אותו בשום פנים ואופן בצורה כזאת. משמע מהדברים שלהם שהם הבינו שהכיפה הקטנה זה נחשב לכיסוי ראש, רק כיסוי ראש שהוא לא הגון. הם לא למדו כמו השיטה שהזכרנו מקודם, שזה לא נקרא בכלל כיסוי ראש. אם זה לא היה נחשב כיסוי ראש, אז לא היו מתירים דבר כזה לעלות בן אדם לתורה בגילוי ראש, זה ודאי שלא. משמע שזה נחשב כיסוי ראש, אבל כמו שאמרנו, כיוון שזה לא כיסוי מספיק, לכן צריך להקפיד איתם בדבר הזה ולהוכיח אותם בדרכנו. אנחנו למעלה הזכרנו את הדברים של מרן לגבי הזכרת שם שמיים. בגילוי הראש אמרנו שאסור מצד הדין להזכיר שם שמיים בגילוי הראש. אותו דבר אמרנו, אדם שרוצה להיכנס לבית הכנסת, אסור להיכנס בגילוי ראש. ובשניהם יש לנו את אותו הטעם. ברגע שאדם לא לובש כיסוי ראש, אז הוא נמצא במצב של פריקת עול, וזה לא ראוי לעמוד כך בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, לא מן הראוי להזכיר שם שמיים בצורה כזאת, ולכן חייב לחסות את הראש. כל מה שלמדנו שכיסוי ראש זה רק ממידת חסידות, זה אמרנו מדובר באדם שמהלך ברחוב. מטעם זה כותבים הרמב״ם והתרומת הדשן, שאדם גם צריך להיזהר, אסור להתפלל בגילוי הראש, גם זה נחשב לקלות ראש כלפי שמיה. אבל כל זה לכתחילה בדיעבד. אדם שברך או התפלל בגילוי הראש, ההלכה היא שיצא ידי חובתו. כך כותב הרמב״ם,
סלע פוסק את זה להלכה ביבי עומר, גם בחלק ו' וגם בחלק ת'. יש מעשה מעניין שהיה עם חכם בן ציון, את זה שמעתי מאחד מבני המשפחה של הרב בן ציון, והוא סיפר שבא אליו שאלה מבית היתומים בלומנטל, שם אחד מהילדים היתומים ברך ברכת המזון, והוא לא שם לב שלא היה לו כיפה, סיים ברכת המזון, רק לאחר מכן הוא שם לב. שאלו את חכם בן ציון, האם יצא ידי חובה? אמר חכם בן ציון, יצא ידי חובתו, אבל תגיד לילד שילבש כיפה ויחזור עוד הפעם לברך ברכת המזון. לא בגלל שזה ההלכה, אלא כדי לחנך את הילד בחומר העניין של כיסוי הראש. זה נקרא שולחן ערוך החמישי. יש הלכה ויש הנהגה, הלכה למעשה. טוב, זה שוב פעם על ילד, מכיוון שבילדים אין כל כך בעיה של ברכה לבטלה, אז לכן בילד הרב החמיר את העניין הזה. טוב, יש פסק שסבא כותב ביבי עומר בחלק ת', אומר, אדם שנמצא במקום שאי אפשר לו לחסות את ראשו, וזמן תפילה עובר, כגון שהאדם הזה הלך לים, ושכח מעצמו, שתי דקות לפני סוף זמן תפילה, הוא נזכר, צריך להתפלל. עד שהוא יגיע לכיפה שלו, יעבור זמן תפילה. הסבא כותב שהאדם הזה יכול להתפלל בלכתחילה בגילוי הראש. למה? אמרנו בדיעבד, אדם שהתפלל בגילוי הראש, יצא ידי חובתו, אז לכן גם כאן, זה נקרא שעת הדחק. שעת הדחק כדיעבד דמה, ולכן יכול להתפלל בגילוי הראש בלכתחילה. אלא מה אני אגיד לו? שעדיף שיניח את ידו על ראשו. למה? הזכרנו שדעת הרשל, שאדם שמכסה את הראש שלו עם היד, זה מועיל גם לגבי הזכרת שם שמיים. אז לפחות שיצא ידי חובה לפי דעת הרשל, וכך נוכל להורות לאותו אדם בלכתחילה. יש גם, הוא כותב שם ביבי עומר, לגבי אדם ששמע ברקים ורעמים, אז יכול גם לברך בגילוי הראש. הוא עכשיו, זה תפס אותו כשהוא בלי כיפה על ראשו. עד שילך להביא כיפה, יעבור זמן הברכה. לכן הוא כותב שאוכל בלכתחילה לברך, שוב פעם, כאן זה שעת הדחק, כדיעבד המקווה שמדובר פה במצווה עוברת. זה מצוי, אדם שקם בבוקר. הוא קם בבוקר, או בלילה, זה לא משנה, הוא קם מהמיטה שלו, ושמע ברקים ורעמים. עכשיו אין לו פה כיפה בנמצא, עד שילך להביא כיפה יעבור הזמן, אז כמו שאמרנו, יניח ידו על ראשו ויוכל לברך בלכתחילה. אלא מה לגבי נטילת ידיים? אז אם זה אם ישן עם פיג'מה קצרה, אז צריך לשפשף את הידיים שלו בבגדים ויברך. אבל אם ישן עם פיג'מה ארוכה, בדרך כלל בחורף ישנים עם פיג'מה ארוכה, שם סבא כותב, לא צריך גם לשפשף את הידיים בבגדים, מסתם שהוא לא נגע במקומות המחוסים, ולכן יניח מיד ידו על ראשו ויברך. יש עוד הלכה שכותב אותה משנה ברורה, ואומר, בשעת הדחק, כגון, אדם שקם בלילה, והוא רוצה לשתות. עכשיו, אין לו פה כיפה על ראשו. האמת שזה היה מצוי יותר בזמן המשנה ברורה, בזמנם, בשביל ללכת לשתות, היה צריך לצאת בחוץ, לבאר. עכשיו הוא יצא מחוץ לביתו, והוא שכח לקחת איתו את הכיפה. עכשיו תגיד לו לחזור הביתה, וזה, זה תרחה גדולה. אומר המשנה ברורה, אפשר לברך בגילוי הראש, אלא מה? לפחות שיניח את היד על הראש. כמה שמדובר פה בשעת הדחק, יוכל לסמוך על השיטות שמקילים. אלא מה אומר אם הוא לבוש בבגדים? עדיף יותר שיניח את השרבול על הראש שלו, אז הליבה דכולן מה יוכל לברך, אבל אם אין לו בגד שעל זרוע, אם הוא נמצא עם גופיה קצרה וכדומה, אז יוכל להניח ידו על ראשו. כיף החיים חולק על המשנה ברורה, אמר מה פתאום? מרן כתב אסור להזכיר שם שמיים בראש מגולה, וכיסוי של היד לא מועיל. משמע ממרן שזה לא משנה, כן שעת הדחק, לא שעת הדחק, אסור. לכן הוא חולק על המשנה ברורה, אבל סבא ביבי עומר בחלק י' בכמה מקומות, גם בסימן מ"ג, גם סימן נ"ח, הוא כותב שלהלכה בשעת הדחק אנחנו יכולים להקל נגד הדברים של מרן השולחן ערוך. ולכן לפי זה יצא שבנידון דידן, גם לפי השיטה של סבא, יוכל לסמוך על הדברים של המשנה ברורה, אז אדם כזה שקם בלילה ורוצה לברך,
אינה חנמה שיוכל להניח את ידו על ראשו ולברך בלכתחילה. אלא מה? כל זה היה מצוי פעם. היום ההלכה הזאת פחות מצויה. בדרך כלל כשאתה קם בלילה לשתות, אתה הולך למטבח. במטבח שם או שיש לך מגבות שאתה יכול לשים על הראש, או אתה יכול גם לקחת צלחת חד פעמית, לשים על הראש. מי אמר שצריך כיפה? כל כיסוי על הראש יועיל. אז תיקח כל מה שיהיה ותשים על הראש ותברך. למה סתם לברך בגילוי ראש או להניח יד על הראש ולסמוך על הפוסקים שמקלים? לכן היום בזמננו זה ההלכה שהיא פחות מצויה. אבל אם קרה מקרה כזה שזה בשבילו תרחה גדולה ללכת להביא את הכיפה, אז כמו שאמרנו בשעת הדחק, ההלכה היא שאפשר להקל בדבר הזה. על הכלל הזה שאמרנו עכשיו, שבשעת הדחק אפשר לסמוך על הפוסקים שחולקים על מרן, זה מחלוקת גדולה בפוסקים, האם באמת הכלל הזה נכון או לא. יש בזה מחלוקת בין הבן איש חי לבין רבו, רבי עבדאללה סומך, הזבחי צדק. הזבחי צדק כותב שבשעת הדחק אפשר לסוק נגד מרן. הבן איש חי חולק עליו בתוקף, ואומר לא, בשעת הדחק אנחנו תמיד הולכים כמו מרן השולחן ארוך. הקף החיים פה הלך כפי שיטת הבן איש חי. בדרך כלל הקף החיים הולך לפי שיטת הבן איש חי. אבל הקף החיים סותר את עצמו בכמה מקומות. יש באורי דעה בכמה מקומות, גם באור החיים. הקף החיים כותב שאפשר להקל נגד מרן בשעת הדחק. ולכן, כמו שאמרנו, סבא מחזק את הפוסקים האלה שסוברים שאפשר להקל נגד מרן בשעת הדחק. הוא מביא חקרי לב, מביא הרבה אחרונים שכתבו שאפשר להקל בזה, ולכן גם בנידון שלנו, הלכה למעשה, שאפשר להקל בזה. אלא מה? גם בדברים של סבא יש בזה סתירה. יש בהליכות עולם בחלק ג' הוא כותב שלא מקלים נגד מרן, גם לא בשעת הדחק. הוא אומר, גם שיש לך סתם ויש במרן, הלכה כסתם. אני רוצה לסמוך על הויש בשעת הדחק. הוא אומר, לא, מרן הלך כמו הסתם, תלך עם הסתם עד הסוף. אבל יביע עומר חלק י' שם סבא כותב הפוך. לפי השנים יביע עומר חלק י' יצא אחרי הליכות עולם חלק ד' חלק ה', ולכן למעשה אנחנו סומכים יותר על יביע עומר חלק י'. זה דבר ראשון. דבר שני, ביביע עומר חלק י' שם הוא ירד לסוגיה הזאת, כן, ירד לעומק הסוגיה הזאת, שם הביא את כל הפוסקים לכאן ולכאן והכריע הלכה למעשה שאפשר לסמוך על הפוסקים נגד מרן, ולכן למעשה אנחנו סומכים על זה. רבי אומר חלק י' שם הנידון לגבי השמיטה. אחד מההיתרים שהוא מבסס את ההיתר מחירה, הוא כותב, למרות שמרן סובר שבזמן הזה שמיטה אסורה מדרבנן, כיוון שיש פוסקים שסוברים שבזמן הזה אין לנו דין של שמיטה, אנחנו סומכים עליהם בשעת הדחק. והדוחק הגדול היום שעליו גם כן מהסיבה הזאת התירו, המציאו בעצם את כל ההיתר מחירה, זה הדוחק שהיה פה בארץ ישראל, שלא יכלו לקיים את מצוות השמיטה, חששו שהם יגיעו לפיקוח נפש וכו', ולכן הוא כותב שם שאנחנו סומכים להקל נגד מרן השולחן ערוך בשעת שעת הדחק. אם כן, מכאן ללמוד הוא הדין לנידון דידן, שאפשר להקל נגד הדברים של מרן השולחן ערוך. לגבי לימוד תורה, הזכרנו כבר שנכון שיש פוסקים שהתירו ללמוד תורה בגילוי הראש, אבל הלכה למעשה, האחרונים פוסקים שאסור ללמוד בגילוי הראש בשום פנים ואופן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, ברוך ה' לעולם.